שלום. כל אחד מאיתנו חווה את האתגרים האינסופיים של החיים, ויחד עם זה את הרצון להתקדם, להתפתח, לחוות, והסקרנות והנחישות הם אלו שמקדמים אותנו אל השלב הבא, אל האפשרות הבאה. והאפשרות הבאה היא ליצור עולם של אחדות, לנוע מנפרדות לאחדות. מהזום אין של אני והחיים שלי והאתגרים שלי, אל נקודת המבט הרחבה, האלוהית, הרואה את הכל וחובה את הכל. הזמנים האלה, כאן ועכשיו בכדור הארץ, הם זמנים מאתגרים ביותר. המאבק בין החושך לאור הולך ומחריף. ואנו, האנשים שמחויבים להיות חלק מהפצת האור והאהבה בעולם, נקראים להתעורר ולעורר. שמי אומיה, וב30 שנים האחרונות אני חוקר את הדרך מנפרדות לאחדות. טיפלתי באנשים, הנחיתי סדנאות, כתבתי ספרים. ב3 שנים האחרונות כתבתי ספר שמקבץ את כל הכלים, את כל הידע, את כל היכולות, את כל האור, את כל האהבה שיש לי להעניק לעולם. במקום הזה אני מבקש את עזרתכם. אני מבקש את עזרתכם לעזור לי, לכם ולעולם, ולהיות שותפים בהפצה של האור, של הידע, של הכלים, של היכולות שיש בתוך הספר הזה. הספר הזה הוא כלי עזר לאורח חיים יומיומי של תנועה מנפרדות לאחדות. בספר תוכלו להשתמש יום-יום, לפתוח, לקבל כלים, תובנות, נקודת מבט, להתבונן על עצמכם, להעיר אחרים. הספר יכול לעזור לכל אחד מכם במקום שהוא נמצא. העזרה שלכם, בכל דרך, בכל תרומה שתתרמו, כל כולה קודש, כדי שאני אוכל להפיץ את הספר לעוד ועוד אנשים, וכך נגדיל את מעגל האור והאהבה בעולם. תודה.